זמר מזרחי, אתה נראה לי גם. יפה. באמת? כן. לא נכון. וואלה. את הלהבה שדולקת בעיניי, מפתה. עכשיו אני שם אותך על מיוט, תעשה רק קצתיים. בוא'נה, אתה יודע יפה, כל הכבוד. אתה רוצה עוד שיר אחי? לא. תנאי לי, אני לא נשוא. אבל אני רוצה להתחתן. אתה רוצה אני אשלח לך? אתה אוהב שמנות, רזות. באמצע. רגליים תלפיות כאלה? מה זה רגליים תלפיות? ארוכות כאלה, יפות. תלפיות, אני אוהב רגליים תלפיות. גם אני. סגרנו אבל, בחיית, מה שמך? אני פה מהסביבה. טוב, תעבור את הכביש בזהירות, ביי אבא. זה אבא שלך? לא. אתה קורא לבן שלך אבא? בשם חיבה כזה. חשבתי אבא שלך, שאתה דואג לו, אמרתי איזה נשמה. אבא שלי זיכרונו לברכה נפטר. שיהיה בריא. תודה. אני לא נוגע בכסף. סליחה רגע. תקשיב. שרתי לך שיר, זה לא עניין שהרגעתי אותך. לא נוגע בכסף, אתה רוצה לשלם לי מהטקסי פיי. לא נוגע. לא, לא נוגע. בבקשה אחי, לא. אתה פוגע בי. לא אוהב כסף, אני לא אוהב כסף. אתה יודע מה? אז אני אשאיר את זה בשבילי. אז תשמור. תודה רבה לך.